ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור לעלות נר תמיד באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר. פרשה הזאת מיוחדת מכל פרשיות התורה מאז שהכרנו את משה רבנו, כיוון שהוא לא מוזכר אפילו פעם אחת בפרשה. מאוד מפורסם בעל הטורים הזה, שבעל הטורים כותב אצלנו בפרשה שמשה רבנו אמר, ואתה שנה חטאתם וימיין מכן הנה מספריך אשר כתבת. הקדוש ברוך הוא רצה למחות את עם ישראל ערף ממני ועס אותך, גוי גדול עצום ורב ממנו. ומשה רבנו לא רצה, מה יגידו עליי? שאני דאגתי לעצמי, דאגתי למקורבים שלי, לילדים שלי, העמדתי אותם להיות ראשי ישיבה, העמדתי אותם להיות עסקנים. מה, יש עם ישראל שלם, אני דואג לכולם, אני לא דואג רק למשפחה שלי. הגמרא אומרת שאפילו הילד של משה רבנו יצא לתרבות רעה שמרחם, דף קופתת וקוף יוד, מסכת בבא בתרא, ובכוונה אני מסיין את הגמרא שלא תגידו שאני ממציא. ומשה רבנו לא זכה שהבן שלו ימשיך אחריו. על תלמידו נאמן ביתו אהוב ליבו יהושע בן נון, מליטיב רוח, חוכמה, דעת, עצה ותבונה. יהושע בן נון, שים את ידיך עליו וסמוך אותו, הוא ימשיך את הדרך אחריך. ולכן אתה רואה שספר יהושע באמת ממשיך וכותב שמה, משה עבדי מת ואתה קום עבור את הירדן. לכן יהושע הוא הממשיך של משה רבנו ולא הבן של משה רבנו. אגם שמשה רבנו זכה לשתי בנים, אף על פי כן אף אחד מהילדים האלה לא היה ראוי להמשיך את דרכו, ואחד הילדים בכלל יצא לתרבות רעה ואפילו היה עובד עבודה זרה, ככה הגמרא אומרת, בן של משה רבנו גרשון. ואתה רואה כמה צער היה למשה רבנו עם הילד הזה, ולכן אתה רואה שצריך הרבה תפילות על הילדים, שלא חלילה אם זה היה בן של משה רבנו מה נענה אחריו בדור אשר כזה. אבל משה רבנו החליט שהוא מתפלל על כל עם ישראל, ואתה שנה חטאתם ועימיין, אתה לא נושא את חטאתם, כיסא של שלוש רגליים לא עומד לפניך בשעת כעסך, מה יהיה עם הילדים של משה יכעיסו אותך? מלא הילדים של אברהם, יצחק ויעקב, שהיו גדולי האומה, וחזל אומרים, האבות הם המרכבה, ואברהם אבינו זקן, בא בימים, והיה פותח את הבית שלו מארבע רוחות השמיים, סוטה דף יוד, כדי להכיל את כולם וללמד אותם את דרך השם במצוותיו. ויצחק אבינו נתן את הצוואר שלו על גבי המזבח במסירות נפש, למות על קידוש השם שלך, כי אתה ציווית. ויעקב אבינו היה איש תם, יושב אוהלים, וממית את עצמו באוהלה של תורה, אוהלים, אוהל תורה שבכתב ואוהל תורה שבעל פה, וכמה ניסיונות עבר, ועכשיו אתה רוצה למחות את הילדים שלהם? יעקב אבינו לבד היה ראוי שלא תמחה את הילדים שלו. לא שלפתי ולא שלקעתי ולא נחתי ועבור רוגז בלי סוף צרות. כל ימיו של יעקב היה צרות. כל שכן שנצרף את זכות של יצחק, וכל שכן שנצרף את הזכות של אברהם, ואף גם זול בהיותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם להפר בריתי איתם. זכרתי להם ברית ראשונים, את בריתי יעקב, את בריתי יצחק, את בריתי אברהם. איזה זכות היה לאבות הקדושים. ואף על פי כן, אתה, הילדים שלהם עשו את העגל, אתה רוצה למחות אותם? אז מה, כיסא של שלוש רגליים לא עומד בשעת כעסך? אז כיסא של רגל אחד, אתה רוצה רק ברגל שלי? רק אני, ואם הילדים שלי, אומר משה רבנו, אם הילדים יכעיסו אותך, בורא ברוך הוא, אז מה יהיה אחר כך? גם אותם אתה תמחה? ומה יגידו עליי לדורות עולם? שדאגתי למקורבים, דאגתי למשפחה שלי, לזה אני דאגתי. מה יגידו? יגידו, הבן שלו סידר לו להיות ראש ישיבה, לילד הזה רב עיר, לילד הזה רב זה, דאגתי רק למקורבים. ואיפה כל עם ישראל, כל העדה, כולם קדושים ובתוכם אדוני? ומדוע תתנסו? אני מתנסה? אני דואג לכולם, אומר משה רבנו, לכל העם, איש על העדה. ולכן משה רבנו אומר, אתה יודע מה? אם אתה לא רוצה לשאת את חטאתם ואתה לא רוצה למחול להם, אז תמחוק אותי מהספר שלך. לא רוצה להיות השם שלי שלא יהיה על הספר שלך. אומרת הגמרא, אף על פי שהקדוש ברוך הוא שמע לתפילת משה ואמר לו, סלחתי כדבריך. שהקדוש ברוך הוא שמע לתפילה ושמע את הנימוקים, ומה יאמרו מצרים? למה יאמרו מצרים? ברעה הוציאם לחלותם על פני האדמה, חלותם בערים, לאווירם על פני האדמה, שוב מחרון הפך וינחם על הרעה לעמך, זכור לאברהם, ליצחק וכו'. אז ממילא הקדוש ברוך הוא מקבל את הטיעונים שלא ידברו עליו כאילו אומות העולם ויגידו, תראה, הוציא אותם כדי לחלותם בערים,
הוציא אותם כדי לגמור אותם במדבר. לכן הקדוש ברוך הוא למען שמו הגדול והנורא העביר על חטאתם. אבל אתה משה, שאתה פתחת את הפה ואמרת מכנינה, על זה שהוצאת מכנינה ואגם עם כל הכוונות הכי טובות בעולם, והיה לך כוונה למען עם ישראל, ואימטת את עצמך על עם ישראל, ולכן התורה נקראת על שמך, זכרו תורת משה עבדי, אשר ציוויתיו בחורב, התורה נקראת על שמך בגלל שאתה אימטת את עצמך על עם ישראל, ולא קם עוד נביא בישראל כמשה רבנו, אשר ידעו השם פנים אל פנים, והיה מדבר איתו כדבר איש אל רעהו, הקדוש ברוך הוא כועס על מרים ועל אהרון, ומדוע לא יריתם לדבר בעבדי במשה בכל ביתי נאמן ופעל פעדה ברבו במראה ולא בחיתות ותמונת אדוני יביט ואיפן ויער והנה מרים מצורעת כשלג דרשה הגמרא יומי ותת ושבת צדיק זין גם אהרון הצטרע שנאמר ויחרף השם בם לא כתוב בא בם גם אהרון הצטרע לאותה שעה מלמד שמי שמדבר לשון הרע נענש ומי שמטה אוזן נענש אהרון היה צריך להסתים לה את הפה, להגיד לה, מרים אוסקתי, תשתקי את הפה שלך. מה את מדברת על אח שלנו? למה ככה את הפה שלך מדברת דברים שלילה על אח שלנו? זה אח שלנו, אהוב שלנו. את אומרת עליו, עזב את אשתו, נטש אותה כמו אלמנה, שקט לא רוצה לשמוע. ואהרון היה אדם מאוד ענוותן, מאוד שקט, לא היה פותח פה. על זה שלא פתח פה, נענש גם הוא והצטרע. ועל זה שהוא לא פתח פה, הוא לא הוכיח את אחותו, אבל הוא גם לא הוכיח את אחיו. תראה שהוא לא הוכיח את אחותו, הצטרע. הוא לא הוכיח את אחיו משה, הוא מת במדבר בגלל זה. מה כתוב שם? יען אשר לא קידשתם את שמי לעיני בני ישראל, לא תביאו את העדה הזאת אל הארץ אשר נשבעתי לאבותם אברהם, יצחק ויעקב. אבל מי יקה בסלע? משה, אז למה שאהרון ידפק? למה אהרון לא נכנס לארץ ישראל? משה, אתה היקטת את הסלע, אמר דבר, אתה היקטת, אל תיכנס. אבל מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? למה אהרון צריך ל... למה? למה אהרון שתק? אתה ראית אותו מכה את הסלע פעמיים במתאו, ויח את הסלע פעמיים במתאו. פעם ראשונה היה לך עוד מקום לדבר. הרם, הוא הרים את המטה, לא שיערתי, לא העליתי בדעתי שהוא יקה את הסלע אחרי שהשם אמר דבר. לא העליתי. אז פעם ראשונה אני מבטר לך, אומר הקדוש ברוך הוא. אבל בפעם השנייה שהוא הרים את המטה, כבר ידעת פעם אחת שהוא יקה, תפוס לו את המקל, תפוס לו את המקל, תגיד לו, מה אתה עושה משה, השם אמר דבר. משה אהרון לא פתח את הפה, נענש. מה הוא נענש? יען אשר לא קידשתם את שמי. אבל משה יקע את הסלע, משה לא קידש את השם. גם אהרון היה צריך לפתוח את הפה לדבר. הוא לא הוכיח את אחותו, הוא הצטרע. הוא לא הוכיח את אחיו, הוא לא נשאר בארץ ישראל. תפס מידת השתיקה. והגמרא אומרת, קופ"ד מסכת שבת, יש לנו פה באמצע מילה, פה בסוף מילה. פה פתוח, פה סגור. לומר לך, לפעמים הפה צריך להיות פתוח, לפעמים הפה צריך להיות סגור. למה אתה סוגר את הפה כשאתה צריך לפתוח את הפה? אתה רואה רשעים, צריך להוכיח אותם. נכון, דף סמכי יובמות, כשם שמצווה לומר דבר נשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. אבל מרים צדקת, אהרון, משה צדיק, הם היו שומעים לתוכחה שלך. היו שומעים למה שאתה אומר. ביצח אב ג' הגמרא אומרת שמה, כל מי שלא מוכיח את אנשי ביתו נתפס על אנשי ביתו, אנשי עירו נתפס על אנשי עירו, על כל העולם נתפס על כל העולם. צריך להוכיח. מי לנו על קמצא ובר קמצא שלא הוכיחו החכמים את אותו אחד שאמר לו קום וצא. הגמרא אומרת, כולכם מכירים את הסיפור הזה באגודות החורבן דף נ"ז במסכת גיטין, שהיה איזה אחד, היה קראו אותו קמצא, והשונא שלו קראו אותו בר קמצא. בקיצור, שטרית ובן שטרית. היה. אז בא לשטרית, אמר, לא אהב אותו, ואת בן שטרית הוא אהב. הלך, השליח התבלבל, הביא לשונא. ההוא ישב במסיבה, אמר, הנה תראה, החליט לעשות סולחה, שאנחנו נעשה סולחה לכבוד החתונה של הבן שלו, הזמין אותי. התלבש יפה, קנה חליפה, התלבש כמו שצריך, התיישב, מילה צלחת וישב. אבי הבן רואה בחתונה של הבן שלו, תסונה שלו נאמבר וואן, יצא לו אשן מהאוזניים. בא אליו, עושה לו, מה אתה עושה פה? אומר, אני קיבלתי הזמנה, יעיוני, ארוחי, סולחה עשינו, הנה אני הוציא לו את ההזמנה. אומר לו, זה לא הזמנה היה בשבילך, השליח טעה, הביא את זה למישהו אחר.
קום ולך. אמר לו, לא נעים. אנשים מסתכלים, תוריד את הטון שלך. לא, קום ולך. אמר לו, די, תירגע, אני אשלם לך על מה שאני אוכל, אל תפדח אותי, יש פה מכובדים, יש פה אנשים, מכירים אותי בעיר. אמר לו, קח את הדברים שלך ולך. אמר לו, טוב, אתה יודע מה? בוא נעשה את זה, בוא נעשה את זה בחוכמה. אתה רואה הסעודה הזאת, סעודת כיד המלך שלמה בשעתו. בוא אני אעשה את הסעודה הזאת, חצי מהסעודה אני משלם לך. אמר לו, אני לא רוצה גורה שחוקה ממך, תפוס את הרגליים שלך ולך. אמר לו, את הכל אני משלם. תתק לי תן את הפרחים, את השמלה המכוערת של אשתך, את הכל אני משלם. אמר לו, קום ולך. ההוא יצא והלך, וחזל אומרים, על ההשפלה הזאת שהיו שם החכמים, ולא פתחו את הפה שלהם, ואמרו לו, מה אתה עושה? תן לו לשבת, מה קרה, מה בגדיל, מה זה השנאה הזאת, ריבון העולמים, מה זה השנאה הזאת? על זה חזל אומרים, נחרב בית המקדש, כי הם היו צריכים לפתוח את הפה. אם הוא היה שומע, לא שומע, זה לא עניין פה בכלל. העניין שעליהם הטרוניה, פתח את הפה כשצריך לפתוח את הפה. וכשלא צריך לפתוח את הפה, אם אתה מסופק אם כדאי לפתוח או לסגור, חזל אומרים פסחים צדיק ט', שתיקה יפה לחכמים, קל וחומר לטיפשים. כותב המאירי שמה על המשנה בבית הבחירה, המאירי היה מרבותינו הראשונים, והוא כותב שמה שאם אתה לא יודע אם לפתוח את הפה או לסגור את הפה, עדיף תסגור את הפה. כי רוב הבעיות באו על אנשים בגלל שפתחו את הפה שלהם. שמעון בנו אומר, יש אומרים זה רבן שמעון בן גמליאל, זה שנהרג מעשרה הרוגי מלכות. שמעון בנו אומר, ויש אומרים זה שמעון הבן של הלל הבבלי, מחלוקת. שמעון בנו אומר, משנה במסכת אבות פרק א' משנה י"ז, כל ימי גדלתי או גודלתי בין החכמים ולא מצאתי לגוף טוב משתיקה, עדיף תשתוק. אהרון שתק. לא הוכיח את אחותו, תראה מה קרה, עלה בידו, נהיה מצורה. לא הוכיח את אחיו, תראה מה עלה בידו, נשאר בארץ ישראל. אז לא תמיד צריך לשתוק. הוא זכה גם, לפעמים הוא שתק וזכה, יין ושחר על תש, תתה ובניך איתך, וידבר הוויה אל אהרון. פעם ראשונה אתה רואה, וידבר הוויה אל אהרון לאמור. כל התורה כולה זה אל משה, או אל משה ואהרון. איך התייחד איתו הדיבור? וידום אהרון. הוא תמיד שתק. אז הוא שתק שלקחו לו את הילדים, זכה. שתק כשראה שאחותו ואחיו מעדו, קיבל על זה עונש. לפעמים צריך לשתוק, לכן פה פתוח, פה סגור. לפעמים הפה צריך להיות פתוח, לפעמים הפה סגור, ואם אתה מסופק, עדיף תסגור ולא תפתח. אז משה רבנו עליו השלום, מה היה המעשה איתו? הוא היה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, סן חטאתם, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, סן חטאתם, ואימיין בחנינה מספרך אשר כתבת. תמחוק. תמחוק אותי מהספר שלך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הקם שהכוונה שלך הייתה טובה, אני מוחק אותך. קללת חכם אפילו בחינם היא באה, דף צדיק סנהדרין, אפילו הוציא מהפה שלו, צריך להיזהר, שלא יהיה כשגגה יוצאת מפי השליט, דף י"ח מועד קטן, שיזהר אדמה הוא מוציא מהפה שלו. אז יצא מהפה שלו הדבר הזה מחנינה, אמר אל תדאג, הוצאת מהפה, כוונה טובה, עשית את זה בשביל עם ישראל, עשית את זה למען השם שלי, אבל אמרת מחני, אני אמחה אותך. ואז הוא מחק אותו מהפרשה הזאת, פרשת תצווה, לא מופיע משה רבנו אפילו פעם אחת. לכאורה זה תימה עצומה. פרשת כתיסה, איפה זה? איפה זה? מתי פרשת כתיסה? שבוע הבא. שבוע הבא פרשת כתיסה. אז איך הוא נמחק פרשה לפני כתיסה? היה צריך להימחק פרשה אחרי כתיסה. ויקל, פיקודי, נו, ויקרא, לא יודע. אבל כל האגדה הזאת ללמד כמה צריך להיזהר ממלשון אפילו כשאתה מתכוון לטובה. אבל לפחות תמחוק אותו פרשה אחרי. הוא אמר מחני, אין בעיה, מחני אני אמחה אותך. פרשה אחרי, תמחוק. מה? הקדוש ברוך הוא מוחק אותו פרשה לפני כתיסה? אלא מה? המפרשים אמרו שהקדוש ברוך היה כותב את התורה, והוא היה כל כך אוהב את משה רבנו, אז הוא אמר, אתה יודע מה לא בפרשה הזאת, נכתוב אותך גם בפרשה הזאת. המשיך להכתיב למשה רבנו את התורה בערבות מואב, באוהל מועד, בהר סיני, שלוש מקומות ניתנו התורה, לאט לאט וטיפין טיפין, והיה כותב משה רבנו, אמר לו, לא בפרשה הזאת אני אמחק אותך, לא בפרשה הזאת אני אמחק אותך, לא בפרשה, עד שהוא הגיע לפרשה, תצווה שהיא לפני כתיסה. ובפרשה הזאת הוא אומר, די, אין לי יותר לאן לדחות את הגזרה, אני עכשיו אין ברירה, אז תמחוק את עצמך מפרשת תצווה. זה הטעם למה זה נשאר בתצווה ולא בפרשת ויקל שהיא אחרי כתיסה. מה אתה אומר, משה?
בקיצור, אז זה הטעם למה הוא נרחק בפרשת צווה. כן, זה גמרא בפסחים, אין מוקדם ומאוחר בתורה, אבל זה דוחק. אנחנו רוצים משהו קצת יותר טעים עם MSG, שיהיה מעניין מעניין לחך. ואתה תדבר אל כל חכמי לב אשר מליטיב רוח חוכמה. מה זה אשר מליטיב רוח חוכמה? קודם כל, החוכמה האמיתית זה להילחם מול יצר הרע. זה החוכמה, זה האויב האמיתי, זה האויב שנמצא בתוכנו. יש כמה בתוכנו. יש בתוכנו שזה הערב רע, והם בתוך עם ישראל, והם הרבה יותר קשים מאומות העולם. ויש בתוכנו שזה היצר הרע, והוא הרבה יותר קשה מהערב רע. זאת אומרת, ככל שאתה מתקרב למעגל היותר פנימי, האויב שבתוכנו הוא הרבה יותר עוצמתי ומסוכן. האויב הכי מסוכן זה אתה, בעצמך. זה הצלם שלך. זה היצר הרע שלך. שבירו לך אבא ואמא שלך בשעת העשייה. אם עשו אותו בקדושה וטהרה, יצר הרע חלש, ואם עשו אותו בתומה, בקליפה, לפני חצות לילה של יום חול, יצר הרע חזק ומתונף. ככל שעשו אותו יותר בקליפה, יצר הרע יותר חזק. על זה אמר אותו מכוער לרבי אליעזר בדף חף במסכת תענית, לך לאומן שעשה אני. על מי הוא מדבר? הוא לא מדבר על הקדוש ברוך הוא. רבי אליעזר היה חכם בקי בחוכמת הפנים, רואה את העוונות של הבן אדם על הפנים, רואה כמה עבירות בעריות אותו בחור עשה. היה רבי אליעזר הלך עם הסוס שלו. הנה אפקטים קצת, לעשות לך מעניין. פתאום בא איזה אחד, מלא עוונות, כל הפנים שלו מלאות עוונות. עבריין צמרת, לא היה עבירה שלא עשה. אומר לו, אולי תלמד איתי. אמר לו, אני אלמד איתך? מה? אבל אתה מלא עוונות. כל התורה שלך ילך לסתרה אחרי, ילך לקליפה. קודם תעשה תשובה. משוך ידך, משכו, קחו לכם ציון יוסי נבות. מה זה משכו? משכו את ידכם מעבודה זרה וקחו לכם. קודם כל סור מירה אחרי זה עשה טוב. אני אלמד איתך, תורה? כמאז, איך אתה נראה, ריבון העולמים? איפה הצלם על הפרצוף שלך? מה הוא ראה שמה? את כל האלה שמה בטלוויזיה, עם הפנים שלהם שאסור להסתכל על הפנים שלהם, זה אסור להסתכל בפנים של אדם, אתם יודעים איזה. מה שאומר שמה במסכת מגילה, רות פניך לא פיללתי, זה היה אצל יוסף הצדיק, כי הפנים שלו היו מתוקנות, יפות. אבל אצל עשיו הרשע כתוב, ראיתי אותך כראות פני אלוהים. בא בשכינה אסור להסתכל, כמו שמוכח בגמרא בדף חפי בפסחים, גם בפנים שלך עשיו, שאתה רשע אסור להסתכל. זה מה שהוא רמז לו. מי שיסתכל על הפנים של כל האלה, השדרני חדשות וכל האלה המעבירים, אתה פוגם בנפש העדינה שלך. כי העבירות שלהם נכנס אליך, תרצה לא תרצה, זה משפיע. זה חמור ביותר. אז זה רבי אליעזר ראה אותו, אמר לו, מה? למה אתה כל כך עבריין? כמה עבירות עשית? כלום, בני עירך כולם מכוערים כמותך? מה הוא רמז לו? מה, רבי אליעזר מסתכל עליו סולד? נו באמת, זה הבן של רבי שמעון בר יוחאי. מה אכפת לו? מיופי חיצוני? מה, אנחנו שטחיים? זה איך קוראים לזה המקובלים, הזוהר קורא לגוף הזה סנדל באלמה. מה יש בגוף הזה? הולך בסוף לקבר. אלא מאי, אלא מאי. אמר לו, אתה יודע למה אני רואה את העוונות שלך, כל כך הרבה עוונות אתה עובר? אולי החברים שלך מושכים אותך לזה? כלום בני עירך מכוערים כמותך? אולי כולם מושכים אותך? לך תדור במדבר, אומר הרמב״ם, ולא עם אנשים רשעים. אז מיד הרגיש בעצמו רבי אליעזר שטעה. התוכחה הייתה חזקה מדי, חריפה מדי. הוא נתן וולטאז' של 220 ואט למנורה של 100 ואט. התפוצצה, ואז אותו מכוער נעלב. ירד רבי אליעזר מהחמור שלו ואמר לו, מחילה. אמר לו, לא מוכל לך. אמר לו, אני עשיתי את זה בשבילך. בשבילי, לא בשבילי, לא מוכל. רם העללים, את רואה, קשה למחול. הרמב״ם כותב, הגבעונים לא מבני ישראל, אמא, שהיה קשה להם למחול. אמר לו, אולי בכל זאת. אומר, לא מוכל. הלך רבי אליעזר איתו כמה קילומטרים עד שהגיעו לעיירה. ובאו בעיירה וראו שמה שלטים, ברוך מתיאל ישלם, ברוך אדוננו, מורנו, יצאו הילדים עם הדגלים, ברוך רבי אליעזר, הוא התכוון להגיע לעיר הזאת, ללמד תורה. ואז בא אותו מכוער, ואומרים לו, מי זה שם הולך מאחריך? אמר להם, זה? אז בוא, אל ירבו כמותו בישראל. אמרו לו, אמר, שקוט הצופה שלך, מה אתה מדבר על מורנו? הם היו אנש, אבל גם בלי אנש היה מדברים על מורנו.
אמרו לו, כך וכך היה המעשה. אמרו לו, וכל זאת תמחל. התכוון לטובתך שתזדעזע, תחזור בתשובה. אמר לכבודכם אני מוחל, ובלבד שלא יהיה רגיל לעשות כן. נכנס רבי אליעזר לבית המדרש ואמר, לעולם יהיה האדם רך כקנה ואל יהיה קשה כארז. שלמה זכה הקנה שיכתבו ממנו קולמוסים לספרי תורה, תפילין ומזוזות? כיוון שהרוח בא הוא מזיז את עצמו. אז לעולם אדם יהיה רך כקנה, יעביר, יעביר, כל המעביר על מידותיו. הגמרא אומרת בדף י' ז' במסכת ראש השנה, בדף פי ז' ביומה, כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל פשעיו. לא יהיה אכזר עם המחילה שלו. אבל מה אתה רואה מכאן? הוא אמר לו, איני מוכל לך עד שתלך לאומן שעשאני. אם הוא דיבר על הקדוש, אם הוא דיבר על אבא שלו, אז מה זה עשאני? אם הוא דיבר על הקדוש ברוך הוא, היה צריך להגיד יצרני. ויצר השם אלוקים את האדם אפר מן האדמה, נשאר יצרני. אלא עשאני, הוא דיבר על אבא שלו, בגלל אבא שלי שמשך לי יצר הרע כל כך חזק, לכן נהייתי ככה. אז אם אדם יש לו יצר הרע, אז שידע שהרבה אחוזים יש מזה בגלל ההורים שלו. מה נפקא מינה עכשיו, אחרי שזה כבר יצא לעולם, שיש לו יצר הרע, שפחות ירחם על הילדים שלו. ואיך ירחם על הילדים שלו וישלח להם יצר הרע ממותק וטוב? אז כתבתי ספר שלם רק על זה, מרכבות קודש, ושם כתבתי את כל מה שרבותינו המקובלים היה להם מה לגלות בנושא. אבל הדבר העיקרי, לפחות אחרי חצות לילה של יום חול או של יום שבת, כדי שהיצר הרע יהיה ממותק, אבל יצר הרע עז וקשה, זה לפני חצות. אז זה חמור, זה צריך להקפיד בזה. היה איזה אחד בא נתן דרשה, אמר להם, כמה אדם צריך להילחם עם היצר הרע? הכי קשה זה היצר הרע של הבן אדם. אחר כך זה ערב רב, אחר כך הוא מות העולם. ככה זה עובד, ככל שאתה יותר מתקרב אל עצמך לתוכך, היצר הרע יותר חזק. אז זה, הכי, זה העיקרי. אז צריך להילחם, אדם יילחם מול היצר, ככה נתן דרשה. אז אם לא היצר הרע ישחט אותך, זה לפתח חטאת רובץ, ומהרחם של אמא שלך נחלקו רבי ואנטונינוס, סנהדרין צדיק א', ממתי יצר הרע בא לאדם? האם משעת הלידה או משעת הבריאה? מה אתם אומרים? הוא יוצא, ממתי יצר הרע בא לבן אדם? מהלידה? אם זה מהלידה, כי לפתח חטאת רובץ, היינו לפתח הרחם, איך שהוא יוצא יצר הרע נכנס בו, אז מה פתאום עשיו פרקס לצאת? עשיו פרקס לצאת כשרבקה הייתה עוברת דרך עבודה עבודה זרה, אבל אתה אומר שיצר הרע זה בלידה. אז אם זה בלידה, יצר הרע לא היה צריך להיות בלידה. הוא לא יכול לראות דתיים. הוא לא סובל דתיים? שלח אותם למזבלה. כנראה. אז זה הטעם. בכל מקרה רבותיי, אז אמר הרב, היצר הרע מחפש לשחוט אותך. הרי יצר הרע של משה רבנו, הגמרא אומרת בדף נ"ב ממסכת סוכה, כל הגדול בחברו יצרו גדול ממנו. ככל שאתה יותר גדול, יצר הרע שלך יותר גדול. מה אתה חושב, שתגדל בתורה זהו? אז אתה גודל בתורה והיצר נשאר למטה? גם היצר הרע גודל בהתאם. דף נ"ב במסכת סוכה. אז יצר הרע של משה רבנו בא היה אומר לו, למה אתה תעשה מצוות? אתה עייף, זקן כבר בן 120. ופעם לפעמים היה אומר לו, למה אתה לא תשמר מעבירות? תעשה את העבירה, יסלח לך הקדוש ברוך הוא. דף ט"ז מסכת חגיגה, כל מי שאומר לו יצר הרע חטא, אל יאמין לו. שנאמר, אל תאמינו באלוף. היינו, מי זה אלוף? היצר הרע, אלוף בתירוצים. אל תאמינו לו. שכל האומר חטא ואשוב וחטא ואשוב, דף פ"א עמוד ב' ביומה, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אז מה יעשה הבן אדם? משה רבנו היה, יצר הרע אומר לו, אל תעשה עבירה. ימחה לך, תסתכל ימינה, תסתכל שמאלה, תבזול קצת, מה יש? זה קצת, עבירות, מה יש? משה רבנו היה אומר לו, בן מאה, אני כבר בן מאה. וכשהוא היה אומר לו, אין לך כוח, תישן, תתפלל אחר כך, לא צריך בנץ. היה אומר לו, בן 20. לכן, בן 120 שנה אנוכי היום. פעמים היה אומר ליצר הרע, אני כבר זקן בן 100, אין לי כוח לעשות עבירות. וכשהיצר הרע היה בא לו בעניינים של להתרשל במצוות, היה אומר לו, אני כמו בן 20. לכן, בן 120 שנה אנוכי היום. פעמים בן 100, פעמים בן 20. אז אדם צריך להיות חכם, שאם הוא לא ילחם עם היצר, היצר ישחט אותו. אז היה איזה אחד בקהל אומר, עזב אותך כבר הרב, אתם גם כן הדתיים. היצר הרע לא בא אליי, ואני בכלל לא נלחם, ואין מלחמות, ומספיק כבר. אמר, בגלל שאותך כבר שחט. בגלל ששחט אותך אין לך מלחמה. מי שלא נלחם, כמה שמלן כבר שחטו אותו היצר הרע. אני שואל אתכם, אלה בחוץ, ברחובות שם, מסכנים שם, בכל מיני ערים שהשם ירחם עליהם, הם נלחמים? איזה נלחמים? יש להם איזה מלחמה? כלום! על מי המלחמה? על מי שיש מה לקחת ממנו. יש אנשים שהם כל כך קליפה, תקלף את הקליפה, אין כלום.
רק קליפה, מכיוון כל הכיוונים קליפה, מרוב שהם קליפה כבר. זה מה שכותב הזוהר בשגם ובשר והיו ימיו 120 שנה. מלמד שגם את הרוחניות שלהם הם הפכו לבשר. זאת אומרת, גם את הרוחניות הם הפכו לגשמיות. הפך 10 הרוגי מלכות, עץ חיים, פרק למתת, שער למתת, פרק א'. כותב שמה ש10 הרוגי מלכות, הגוף שלהם הפך להיות רוחני כמו נשמה. יש מי שאת הנשמה הופך לחומר, ויש מי שאת החומר הופך לנשמה. תלוי כמה אדם מזדקך. ככל שתזדקך, הגוף יהיה יותר קדוש, כמו שהיה עם 10 הרוגי מלכות. הגוף שלהם נהיה כמו נשמה של אחרים. לעומת זאת הרשעים, הנשמה שלהם נהייתה גם כן בשר. זה הכל לפי המעלה של הבן אדם, כמה הוא נלחם. ואתה תדבר אל כל חכמי לב אשר מליטיב רוח חוכמה. מה קשה בפסוק הזה? תחבירית מה קשה בפסוק הזה? אשר, אתה תדבר אל כל חכמי לב, זה לשון רבים או יחיד? רבים, חכמי לב, כל חכמי לב, אשר מליטיב רוח חוכמה, מה היה צריך להגיד? מליטים, אז מה זה מליטיב? אלא מה? יש הרבה אנשים שהם חכמי לב, היינו, מה זה חכם לב? אדם שרוצה להיות חכם זה כבר חכם, עצם זה שהוא יודע להעריך את החוכמה זה כבר חוכמה. שלמה המלך הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה תשאל לך, נפש אויביך, כסף, זהב, כבוד, תפקיד ציבורי, מה אתה רוצה? אמר לו, מה אני רוצה? איני דורש כלום אלא את החוכמה. שנאמר, אמור לחוכמה אחותיית, אני רוצה להיות חכם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מצחן בעיני הקדוש ברוך הוא התשובה הזו. אמר לו, יען אשר לא ביקשת לא כסף ולא זהב, לא אבנים טובות ולא שם עולם, אתן לך את הכל במתנה כולל החוכמה. היינו דכתיב היחכם מכל האדם, משה רבנו קיבל את החוכמה. עצם זה שאדם מעריך את החוכמה, מרומם את החוכמה, מחשיב אותה, זה כבר חכם. שנאמר, יאב חוכמתה לך כמין, ומנדעה לידעי בינה. דף נוני ברכות, תפתחו, זה פסוק בדניאל, שם הגמרא דרשה אותו. יאב חוכמתה לך כמין, למי הקדוש ברוך הוא נותן חוכמה? לחכמים. אז איך הם חכמים? הקדוש ברוך הוא עכשיו יש לו חוכמה לתת, טוב? למי אני נותן, למי אני אתן את החוכמה הזאת? לחכמים, הנה החכם אתן לו חוכמה, אבל איך הוא נהיה חכם? כדי שאתה נותן לו חוכמה, החוכמה הראשונה מאיפה עד שאתה נותן לו חוכמה, איך הוא נהיה חכם? הגמרא אומרת, עצם זה שרוצה להיות חכם, אפילו הוא לא חכם, אבל הוא מעריך את החוכמה, יקרה בעיניו, זה כבר חוכמה, על זה הקדוש ברוך הוא נותן לו. מי שמעריך את החוכמה כמה היא מלאה. ולכן כל אחד יעשה הכנה לקבל את החוכמה, וכגודל ההכנה, גודל הנתינה. משה רבנו, איזה הכנה הוא עשה לקבל את החוכמה? 40 יום צם. לחם לא אכלתי, יין לא שתיתי, מים לא שתיתי. הוא התענה. עליו השלום רבי שמעון בר יוחאי. איזה הכנה הוא עשה כדי לזכות להיות תן המטאור של כל הדורות עד סוף ימות המשיח? 13 שנה היה בצער המערה. שבת למד ג', זה הכי קל, מה עוד אתה יודע? יש לי פה 3 מקורות זוהר וירושלמי גם. מה אתה עוד יודע חוץ מבבלי? אתה ענב? ענף, עץ אבות. איזה בבלי, איזה ירושלמי? שביעית, דף חפי או דף עין ב', תלוי איזה דפוס יש לכם. ובזוהר, זה הקדמת הזוהר י' א' עמוד ב', תיקוני הזוהר א' עמוד א', וזוהר חדש עין ג' עמוד א'. ובכל המקורות האלה, רבי שמעון בר יוחאי זכה לכל הגדולה שלו, בזכות שהיה במערה ומצטער בה. מה אתם חושבים שהוא אכל במערה? התקשר להזמין איזה סושי? פיצהט? מה אתה חושב? חרובים! היה ישן על איזה מזרון? עמינח? מזרון מים? קפיצים? על הארץ תישן, חיי צער, תחיה. אם אתה עושה כן, שברת את הגשמיות, ייכנס רוחניות. שווה, משיב הרוח למי שמוריד הגשם. למי הוא משיב את הרוחניות שהוא למד תורה מבטן אמו? למי שמוריד את הגשמיות. דף עין עמוד א' מסכת גיטין, תני רבי חייא, סעודתך שהנאתה ערכה ממנה מרובה משוך ידך. תוריד את הגשמיות, אתה תקבל תורה. דף קד עמוד א' בתוספות בכתובות. תוספות כותבים שמה, שעד שמתפלל אדם שתיכנס תורה במאהב, יתפלל שלא ייכנסו מעדנים לתוך מאהב. אז אם אתה רוצה תורה, תשמור את עצמך. ככל שההשתדלות וההכנה תהיה גדולה יותר, יאב חוכמתה לך כמין, הוא מקבל. לכן, נתתי חוכמה לכל חכמי לב, אבל כל אחד יקבל לפי ההכנה שלו, אשר מליטיב. כל אחד אני ממלא אותו לפי הכלי.
זה בקוס קטן, זה בקוס גדול, זה בקוס יותר ענקית. כל אחד לפי ההכנה, זה פרש מהתורה, זה החליט לא נכנס לאינטרנט, זה החליט לא קורא יתד נאמן, זה מחליט אני לא עובר יותר ברחוב יפו, זה מחליט אני מהיום לא מדבר על אף אחד לשון הרע, ולא מדבר בכלל דברים רעים ושליליים על אף אחד, גם שלפי ההלכה מותר. זה החליט, כל אחד לפי הפרישות, ההתקדשות, ההזדקחות שלו, ככה מליטיב רוח חוכמה. וככל שאדם יותר יגדל, העוצמות של התורה שלו יהיו יותר חזקות. בעוצמה, בידע, בהיקף, בהבנה, וו עמוד בית למטה ברכות, דבריו ישמעו, שנאמר, סוף דבר, הכל נשמע, כתוב בחף ודרשינן בקוף, קוף, הכל נשמע, הכל של הבן אדם נשמע, מתי? זה את האלוהים יראה, אם הוא יראה שמיים דבריו נשמעים, אם הוא לא יראה שמיים תראו כמה הוא מדבר, וידבר וידבר ואף אחד לא יקשיב, לא ייכנס, לא משנה, לא משנה איפה הוא יישב, עצם זה שהוא ירא שמיים, הדברים שלו יישמעו. כך הגמרא לומדת דף ממתת מסכת סוכה, הגמרא אומרת שמה, תאנה חנתה בגיעה, זה המדרש למעשה כותב את זה. מה זה התאנה חנתה? חן נטע. מי הקדוש ברוך הוא נוטע בו חן? מי שדבריו נשמעים, מי שהוא ירא שמיים. אז אדם יראת שמיים, הגמרא שואלת, וכי יראת שמיים מלטה זוטרתי, למד ג' מסכת ברכות, עונה כן, למשה רבנו זה מלטה זוטרתי. לנו, אני משתומם, אנשים הולכים לחתונות, פותחים את הפה שלהם, אוכלים. וואלה, שאלת מאיפה הבשר? מה? השבת הזאת הלכתי להתפלל איזה בית כנסת, אחרי זה הלכתי בית כנסת אחר ללמוד. אני בא, היה להם איזה אירוע, הביאו סיר עם בשר, צ'ולנט, מחלקים לכולם. אני לא אוכל בשר כבר 20 שנה, שאלתי את הבחור הזה שיושב לידי, סתם בשביל העניין, איזה כשרות זה? כאילו שאני מעוניין לאכול. הוא אומר לי, לא יודע. אמרתי לו, לא יודע, אבל אתה חרדי עם זקן וכובע וכיפה וחולצה לבנה, ואתה מכניס לפה שלך כל מה שמגישים? איפה עירת שמיים שלך? לא יודע, אין עירת שמיים. פותחים את הפה ומכניסים. על מי אתה סומך? על ההוא. וההוא על ההוא, וההוא על המשגיח, והמשגיח משגיח מן החלונות. לך תמצא אותו. איפה עירת שמיים? אני אומר לכם, זה מטריף? איך אתה לא מפחד? אני אומר לך, גם כשאתה הולך וקונה בשר כמו שצריך, הכל בקשרות מהודר שבמהודר, אתה לא יודע מה היה בפנים. אתה לא יודע מה היה בפנים, אני, אפילו אני אהיה בשחיטה אני לא יוכל, עד שאני לא אכניס את היד לתוך, אני לא יוכל את הבשר הזה, אני רוצה להכניס את היד לתוך, לראות אם באמת היה שרחות או לא היה שרחות. ואנשים פותחים את הפה וסומכים, אחרי זה אתה מבין למה אנשים נהיים מטומטמים בתורה, ומטומטמים בתפילה, ומטומטמים בעבודת השם, ואין להם תשוקה והרגה וגעגועים וכיסופים לבורא ברוך הוא, כי הם האכלות אסורים מטמטמים, דף למתת מסכת יומה ונטמטם בם. כתוב בלי א', מלשון טמטום. אז זה הטעם, זה הטעם. מה ראינו ברבי חנניה בן דוסא בברכות דף י"ז עמוד ב', שהיה אוכל קו של חרובים משבת לשבת. אז לא אמרתי היום שאנשים יאכלו קו של חרובים, אבל אל תתפלא. אתה לומד, לומד, לומד כבר 20 שנה ולא מגיע לשום דבר, אל תתפלא. אין, אינטרנט אתה רואה. קשקושים בחדשות אתה שומע, פרצופים של בועלי נידות ומחללי שבת בפרסיה וכופרים אתה מסתכל, יתד נאמן, אפילו שזה עיתון חרדי, כן, נגיד, לא נכנס עכשיו, לא נכנס לפוליטיקה, אתה קורא, אתה קורא, ממלא את הראש שלך בשטויות, בפוליטיקה, פה שלך נכנס, כל המאכלים אתה מכניס לתוך הפה שלך, אין לך טיפה של התחסדות, נץ אתה מעולם לא מתפלל, אין לך תפילין רשי רבנו תם, אתה לא עבד השם, אתה לא בוכה בתפילות אף פעם, אז איך תיכנס תורה, ריבון העולמים? איך תיכנס תורה? אתה רוצה תורה, תתחיל לעבוד על הכלי, אשר מליטיב רוח חוכמה. אני ממלא מי שרוצה. מי רוצה, תתחיל עם המעשים. תתחיל להתחסד, תתחיל לעשות מעשים טובים, תתחיל לפרוש מהעולם הזה, לקבל על עצמך קבלות. אז תראה, פתאום, איך נהיה חכם, כמו מעיין המתגבר. ומתחיל משתוך שלא לשמע בא לשמע, פסחים דפנון. לאט לאט יתחיל ללמוד תורה, יגדל ויצמח ויצמח, עד שרבי מאיר אומר, כל הלומד תורה לשמע זוכה לדברים הרבה, משנה באבות, פרק ו' משנה א', ולא עוד אלא שמגדלתו, מרוממתו על כל המעשים, זוכים ממנו עצה ותושייה, ונעשה כנחל המתגבר וכמעיין שאיננו פוסק, כשהתורה לשמע. כשהיא לא לשמע, זה להתנצח ולסגור חשבונות עם אחרים, וללכת ולהראות את הגדולה שלו, ולהציק ולקנטר, תורה הזאת לא נאמר עליה נעשה כנחל המתגבר וכנער שאיננו פוסק.
זה רבי מאיר, בעל הנס, ככה הוא מלמד אותנו. על זה אמר, אשר מליטיב רוח חוכמה, החוכמה הראשונה שלו, זה כמובן החוכמה הזאת של ההתקדשות והזדקחות ועבודת השם שלו. טוב, למעשה יש עוד הרבה דברים מתוקים בפרשה הזו, והפרשה הזו מלאה וקדושה, גם שהיא פרשה לכאורה, מדברת עוד הפעם על המשכן ועל כלה ועל אבני החושן ועל הכהן הגדול ועל הבגדים, ולכאורה זה דברים קצת כבדים, אין בה סיפורים כמו ספר בראשית או התחלת שמות, אבל עדיין יש בה הרבה מוסרי השכל, הבאתי את כולם בספר שלי, מי שירצה יוכל להשיג את הספר אצל אהרון, וגם יצא לנו כרטיס USB חדש עם למעלה מ-700 שיעורי תורה. בהלכה, באגדה, בקבלה, פרשיות שבוע, כל מסלול הנשמה אחרי הפטירה, הכל נמצא אצל אהרון בחוץ, הקדוש ברוך יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. יראו עינינו, ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. בוא, בוא, תיקח את הרמקול ותספר. את הביישן, כן, נכון. אני יודע מי זה הרב דווי. כן. הוא נסע לפתח תקווה. אולי תשמור את זה לשבוע הבא, את הסיפור. ספר לה. נו. ידע, את חצתה את הכביש את האדום, בשנייה האחרונה הוא נעצר. ובדיוק על הקלטת היה את הגודו, אומר, לחיי המתים. בזכותי הילדה ניצלה? כי היה מחיי המתים בקלטת. כן, הוא אמר לי את זה. וגם הבן שלו אמר, אני אשלח את ההקלטה שתראה. שבוע, עוד שבועיים, שבוע הבא אין לנו שיעור זה. פורים עוד שבועיים, תזכיר לי, נספר את הסיפור בעזרת השם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לבחר חרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ נמהר צדקו יגדיל תורה ויאדיר.